תודה רבה דפנה. שבוע ישודר ב-yes דוקו, הסרט בת 60 מחפשת האהבה. בת ה-60 היא נילי טל, בימאית ויוצרת הסרט. אהלן. מה שלומך? אתמול בסרטך, נהדר, סרט אכזרי. סרט מייאש ומלא תקווה בו זמנית. הוא משעשע. כן. לפרקים. הלכת... נפתח בצפייה משותפת בקטע. בואו נראה בבקשה. אני יוצאת למסע חסר מעצורים לחיפוש בן זוג. שלב א', אני מכניסה את עצמי לאתרי היכרויות שבאינטרנט עם תמונה שאני אוהבת במיוחד, אבל איש לא פונה אליי. אני עושה מהפך ומצטלמת נועז יותר. המהפך מביא לתוצאות ואני מקבלת 1,320 פניות מגברים בגילאי 20 עד 80. לא היה לי כל ספק שתוך חודש אני מודדת שמלות קלה וקונה נעליים עם שפיץ. תשמעי, את נחשפת בסרט הזה. נכון. זה גם ככה תהליך כל תהליך הדייטים הוא תהליך שהוא מביך והוא ארוך והוא מייאש והוא לפעמים מעודד, ואז אתה מוצא את עצמך בתהום. למה? למה לצלם את עצמך? צלמים מישהו אחר. אי אפשר. האמת היא שבתחילת הדרך אמרתי, טוב, אני אנסה למצוא לי בן זוג, אני 10 שנים, למעלה מ10 שנים לבד, אולי דרך האינטרנט, הנה עוד נתיב לחפש אהבה. ושמתי את התמונה הידועה וישבתי כל הלילה מול המסך ואיש לא פנה. ואז אמרתי, אולי באמת אני אעשה סרט על 3 נשים שמחפשות אהבה. ופניתי לנשים, והצעתי להם להצטרף למסע שלי, אבל מאוד קשה לבוא לדייט עם צוות, ועוד לדייט של מישהי אחרת. זה לא דייט. עכשיו, לבוא לבד עם המצלמה, בסופו של דבר את כל הדייטים, או רובם צילמתי בעצמי. אז מה, אני אשב שם עם המצלמה ביניהם? לא אז היה... מה רצית יותר, למצוא אהבה או לעשות סרט? זו שאלה טובה, מה ששאלת. הכל התערבב לי. החיים התערבבו לי עם הסרט, והסרט התערבב לי עם החיים. וברור היה לי שאני רוצה למצוא אהבה. אבל כל הזמן גם חשבתי שאני צריכה את המצלמה איתי, וגם את המיקרופון איתי. ואיך אני אחבר לו את המיקרופון, ואיך יהיה הדייט הזה כשיש המצלמה. אבל בסופו של דבר, כמו שאני עושה סרטים על אחרים, והם מתרגלים למצלמה שלי, כך גם אני התרגלתי לעצמי. עוברת נילי במהלך הסרט סדרה של השפלות לא פשוטות. לא קלות. הנה בואי נראה אחת, בבקשה. אני מצלמת את בבר עם איזה סוג של תשוקה. בחיים לא צילמתי כך אף גבר. ואז ברגע בלתי צפוי אחד, הוא שולף משפט מוחץ. בנשים, קודם כל, שחרחורות, בשבילי. אין מה לדבר על משהו אחר. קודם כל, שחרחורת זה עושה לי את זה בטירוף. אם שקלתי לרגע לצבוע את השיער, הגיע הנוקאוט. בבר חושק בצעירות ממני. כתבתי שיר של חולו איגלסיאס בעברית, קוראים לו הקסם השחור. הסתכלתי על מורן אטיאס, ומילה במילה יצא לי. שטיק, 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 שטיק. 5 דקות כתבתי שיר, 5 דקות. לא מתחרה במורן אטיאס, אז אני חוזרת למלון, מזמינה בבר תה עם לימון וננה, ויודעת שאהבה לא מצאתי באילת, אבל ידיד מצאתי, וקוראים לו בבר אטלן. יש איזושהי תחושה שבגלל באמת שצריך לסדר קודם את המיקרופון, ובגלל שבאמת יש את הנוכחות של המצלמה, לפעמים גם נוכחות של בן אדם אחר, איפה שהספונטניות תיעלם. ואז אתה שומע את התגובות של האנשים, ואין מעצורים. מי שכבר הסכים להצטלם, לקח את זה עד הסוף. ובבר נשאר חבר טוב שלי עד היום. הוא אדם נפלא. אני בטוחה שאם גם תבוא בלונדינית, הוא יהיה איתה, אם היא תדבר אל ליבו, ואם תהיה כימיה ביניהם. הוא פשוט... את יודעת, יש בסרט שאני אומרת שחסר לי מישהו שיצלצל פעמיים ביום ושאל מה נשמע, מה קורה היום. הוא בבוקר אחד מצלצל, אומר, אני עכשיו אצלצל לך כל יום פעמיים ביום. אני אשאל אותך מה נשמע, הוא נורא נחמד. בואי ניקח את שיחתנו זו לשלב המסקנות הכלליות. אישה בת 60, יש לה מה לחפש אהבה? בטח. כלומר, כי אחת מחברותייך שם בסרט מדברת על חוסר הביטחון הנוראי שהיא חשה. הכל קמטות הוא מפחית בביטחון שלה ליצור קשר עם גברים. ובגיל 60, ברוך השם, הקמטותים רבים, והשקיות והעניינים. יש הרבה עניינים שגורעים מביטחונה של האישה. שקיות. כל מה שהקיום וכוח המשיכה מזמן. נכון, אז מה? בסדר, אז את אומרת אז מה, אבל רוב האנשים לא חושבות אז מה. זה לא נכון. למרות שאנחנו קצת מקומטות. אגב, אני חושבת שאנחנו נראות טוב בגילנו.
עדיין אנחנו ראויות לאיזה גבר, לא וגם הגבר ראוי לנו. אני לא חושבת, תראי, זה נכון שאת מתאימה, אבל אני לא מסתירה את גילי. אני אומרת הלא בת כמה, אני והגבר שמולי הוא לא בן 40, או אולי כן, וזה לא מפריע לו. אז אולי יש לי יותר מדי ביטחון עצמי, אולי אין לי בכלל ביטחון עצמי, אבל לי זה לא הפריע. ואני חושבת שהרבה נשים, אתמול למשל בסינמטק הייתה הקרנה ויצאו נשים עם כזה חיוך, ואחת אמרה בואי תראי מה מצאתי לפני 4 שנים. והיא אישה לא צעירה, והיא מצאה. אני מאמינה שנשים בגילנו גם יכולות למצוא, אולי זה יותר קשה, זה לא גיל 20, וצריך לחפש קצת את ההורמונים מתחת לשטיח, אבל זה קורה. בואי נראה עוד קטע מאכזב, אפשר לומר. אוקיי. תנו, תשתה גם אתה קצת. קצת. הנה אותך שותה. סוף סוף יש בסרט הזה איזה קצת פשן. כן, קצת. יש איזה מין... קצת מגע. יש איזה מין... כימיה. כימיה יש. יש? או נדמה לי. יש. Lord knows I'm not a fool girl. בוקר טוב. מה נשמע? מה נשמע? בוקר טוב. קרה לך? לא, לא בסדר. נעים מאוד. גיל היה הגבר שהייתי הכי קרובה להתאהב בו. בצהריים הגיע אימייל ממנו שהוא לא מוכן להתחייב. אני צפיתי והייתה לי תחושה... סצנה שהייתה 100 פעמים בפח. הנשיקה הייתה בפח. כן, בפח ההשפעה של המחשב והעריכה שלי. אז איך היא חזרה? כל פעם החזרתי אותה, והרגשתי מבוכה כצופה. קשה גם היה לי לצפות בעצמי. זו הייתה העריכה הכי קשה שהייתה לי על סרט אודי, ואני עושה הרבה לראות את עצמי ולהחליט שזה טוב או לא טוב, או מה לעשות עם הנשיקה הזאת. בואי נעשה ספוילר, בסופו של דבר מצאת אהבה. כן. כשהפסקת לחפש. הפסקתי לחפש. כשהפסקת לחפש? נכון להיום. והחיפוש, זהו, החיפוש כלל כמה דייטים? אני חושבת קרוב ל-70, אני הפסקתי כבר לספור. מתוכם 12 דייטים צולמו. והיה לי דייט נורא נחמד עם צלם טלוויזיה בניו יורק, שנסעתי לבקר את הבן שלי. אבל אני כל הזמן קיוויתי שתהיה לי אהבה שאני אוכל לתעד. ואז אני אכיר את הילדים שלו, והוא יכיר את הילדים שלי, ואולי הוא יעזוב אותי או אני אותו, ויהיה סיפור. אבל במהלך השנתיים או שנה וחצי שצילמתי, זה לא קרה. ובאיזשהו שלב צריך להפסיק לצלם. אז אמרתי, טוב. כנראה שלתעד את המסע זה רעיון נהדר קולנועית, לא מצוין למציאת אהבה, אבל מזל שמצאת. תודה שאני פה. סרט מעולה. תודה רבה. תכף בהמשך חברותינו. אוכל, ריקודים, מוזיקה צ'רקסית לקראת הפסטיבל הצ'רקסי הראשון שיערך השבוע בגליל.